אולי יש משהו מיוחד שלך יש להציע. את עצמי. מה זה עצמי? מה יש בתוך העצמי שלך ששווה להכיר אותך בשבילו? אני מחפש לזה סיבות. אתה מחפש איזושהי סיבה למה אתה ראוי לאהבה? כן. ג'וני ג'ון, זאת גלית שסיפרתי לך והגיעה דרך, דרך הפייסבוק. אתה יכול לשאול אותה מה שאתה רוצה. מה תקשור? מתה לך, גיבור גדול. באהבת המשפחה. רק כבוד הוא הביא לנו תמיד, רק כבוד. כבוד ענק. איזה ילד, איזה... אל תדאג לי, אבא. אני דואג, מה, אתה מכיר אבא, זה אבא של, שלא דואג לילדים שלו? רק תעשי תנועה כזאת, כמו של ציר. יונתן, אני קוראת לו נסיך הלבבות. מי שלא יודע להקשיב ללב שלו, לא יקבל אותו. אם תרפי, תקבלי את האיש הכי מקסים בעולם. לא תרפי, תקבלי גוש יושב על כיסא. זהו.